הסרטון הזה מיועד לכל מי שמכם נמצא במכינות או בשנת שירות. אני רוצה שתדעו, כי הרבה לא יודעים על זה, שיש לנו תוכנית מיוחדת למענכם. מה זה אומר? אני יודע שלאורך כל השבוע אתם נמצאים במכינה שלכם או בשנת השירות, אבל בדרך כלל בימי שישי אתם יוצאים הביתה, ואני מזמין אתכם לתוכנית מיוחדת למי שמכם רוצה להגיע רק בימי שישי להירשם. אז אם אתם מעוניינים, יש פה למטה את הוואטסאפ שלי, תכתבו לי, תציגו את עצמכם, ואני אשמח לקבל אתכם ולתת לכם ערך מוסף באימונים שלנו בסופי שבוע ובשיחות שנערכות באמצע השבוע. אז שיהיה לכם כל טוב ובהצלחה.